היו גריבות. מה יכול להגיד? נורא. למה לא? לא יכול להגיד לך קשה. עוד פעם. והגעתי למפקחת אחת, שהשכילה לי אותות מעבר לחומות, השכילה לי אותות כיובות שלי, אבל איפה למדת? תעלה את התעודה שלך, יש לך איזה שעות הוראה? אמרה לי, כן, יש לי שעות הוראה, יש לי כיובות, יש לה המלצות. אז אמרה לי, בואי, אנחנו נחפש לך מקום עבודה. אז היא אמרה לי, בסדר, היא התקשרה לבית ספר בתיה, היא דיברה עם המנהלת, ואמרה לה, יש לי מורה בעולה מאתיופיה, היא ממש עולה חדשה, והיא רוצה ללמד, ורוצים לתת לה לנסות ללמד. אז המנהלת קיצרה אותי, הלכתי, זה היה באוגוסט ב-89. אז הלכתי, ודיברה איתי, אמרה לי, יש לי כיתה ב'. יש לי כיתה ד', אמרה לי, אני הייתי צריכה ללמד כיתה ב'. אמרתי לה, בסדר, תגידי לי כיתה ד'. אני אנצל ללמוד, ללמד כאילו. אז היא אמרה לי, בסדר, את יודעת שאת מלמדת, מחנכת כיתה פה בארץ, זה לא קל, כי לחנך כיתה, כי לחנך מדינה. אמרה לי, נכון, אני יודעת. יש 4 ילדים, יש 4 מורים. כאילו צריכתי להשתלב, לשלב, ולדעת הכל. אז אני אמרתי, בסדר גמור, אז התחלתי ממש, התחלתי לעבוד קשה. אמרתי, אני חייבת להצליח פה, להיות מורה בישראל. אין כזה דבר, אם אני אלמד, אני אצליח. אין. אז התחלתי ללכת להשתלמות, וללמוד, ואת הספרות ילדים. למשל, אנחנו לא סיפרו לנו את אליעזר, אז חלק הילדים משאלות את השאלות האלה, אז מה אני אעשה? אני צריכה ללמוד בבית את הסיפור ילדים, שההורים שלהם סיפרו להם את כיתה בבית, אז אני גם מלמדת את הילדים שלי בבית. אני לימד, הלכתי להשתלמויות, אני לימדתי את כל המקצועות, מקצועות הבטח והליבה. עשיתי הכל, כל מה שהמנהלת נתנה לי, למדי היום, אני הולכת להשתלמות, הלכתי. למדי תנ"ך, אני הולכת להשתלמות. בהפסקה אני יוצאת מוקדם, הכל אני יוצאת מוקדם, שנותנת תעודות לחתימה למנהלת, אני הראשונה שנותנת. אני אתיופית טעתה. אז ההורים ראו ואמרו לי, זה מורה מצטיינת, אני קיבלתי משנת הצטיינות במשרד החינוך, אני רוצה לציין, כל התמיכה הזאת, קיבלתי מדלי. הוא אמר לי כזה. בבוקר אני יוצאת מוקדם, אני מלבישה את הילדים והוא לוקח אותם לכאן. אחרי הצהריים אני באה הביתה, אני רואה את הילדים ב4, יש לי השתלמות, אני הולכת להשתלמות, חוזרת ב8, הוא מחכה לי בבית. או בא לקחת אותי. זהו. כאילו הייתה לי התמיכה הזאת, לא הסתיינות, לא כלום. אבל עבודה מאוד מאוד קשה, וההתמודדות מאוד קשה, ואני אמרתי, מישהו רוצה להצליח, יצליח. אבל למדתי מאוד. אני מוכרח להגיד, היא נורא כזו, צריך חשק לחזור לבית הספר.